נצלם גם. בוא תסתכל, צד ימין. תראה עכשיו, תראה אותו, אני עוד מעט תראה אותו. רחוק רחוק, תראה מסוף צהוב. כן, כן. זה המסוף מספר אחד, זה מול הרוח. להתעלל בי, להתעלל בי. לא רק רואה, גם אני מצלם אותו. הנכד של השופט. ומה העונש שהוא מקבל? 185-441. וואי ובואי, אתה רוצה לראות את המעיים שלי? אם היית מזמין שנה מראש לא היית מקבל כזה ים שקר. שנה מראש. אהה, זאת אומרת אתם חשבתם ש... להתעלל בי! להתעלל בי! זה לא יום רגיל, זה... זה יהיה מאוד יפה, זה היום קצת אחר. ואני מהחנונים. אתכם אוהבות הבנות. למה? אותנו אנשים שמביאים כסף. זה הראשון שעובר, כן? באיזה מקום הנכד שלך? והפושע? אז הראשון חוצה...